שלום לכולם, בשיעור הבא נלמד על דוחות כספיים, מאזנים ורווח והפסד, ונראה גם העברות יתרה לתקופות כספיות, העברות יתרות פתיחה. אז נתחיל. כספים, הנהלת חשבונות, דוחות כספיים. יש לנו כאן מאזן בוחן, מאזן ורווח והפסד. מאזן בוחן בעצם כולל את מאזן ורווח והפסד. אז אנחנו ניכנס למאזן בוחן, אנחנו נראה דוח של מאזן בוחן. הצגת הדוח. לתקופה, אנחנו רוצים לתקופה 08, 2023, האם אנחנו רוצים דוח מפורט או דוח מסכם, נבקש דוח מסכם, איזה סוג של תאריך מאזן, כמובן מטבע שח, האם אנחנו צריכים סכומים 0, נגיד לו כן. זה הדוח שלנו, של מאזן הבוחן. אנחנו נראה כמובן את הנכסים שהם מחולקים לפי שיטת הנזילות, הרכוש השוטף, הקופות, המזומנים, חברות האשראי, הרכוש השוטף המלאי, במקרה שלנו אין, רכוש קבוע, אנחנו רואים פה את הריהוט שרכשנו, יש לנו אחר כך את הנכסים, סיימנו את הנכסים, יש לנו את ההתחייבויות, ספקים וכו', התחייבויות לטווח ארוך והון עצמי. ואז בעצם מתחיל החלק של הרווח והפסד במאזן בוחן, וזה הכנסות והוצאות. ואנחנו יכולים לעבור כאן ולראות את החלוקה. זה המאזן בוחן בעצם נותן לנו את היתרות, גם של המאזן וגם של הרווח והפסד במאזן בוחן אחד. יש גם מאזן בוחן לתקופה, שמאפשר לנו לראות מתקופה עד תקופה. אז מינואר עד אוגוסט, גם אני עושה דוח מסכם, אני מבקשת בלי סכומי 0, ובואו נראה איך אפשר גם לחתוך את זה לפי סעיף מאזני ספציפי, ולפי חשבונות ספציפיים, כמובן לצלול ולסמן לנו איזה חשבונות אנחנו רוצים, ולחזור חזרה באסקייפ למסך. כרגע אנחנו מבקשים את הכל, וזה מה שהוא עושה. הוא נותן לך יתרת פתיחה, הדוח הזה נותן את יתרת פתיחה לתחילת התקופה, השינוי שקרה בחובה ובזכות, ויתרת הסיום לאותם סעיפים שיש בהם נתונים, כי ביקשנו ללא סכומי 0. אז ממש יכולים לראות את המאזן ואת השינויים שקרו בתקופה הרלוונטית. אותו דבר טבלה רבעונית וטבלה חודשית. מאזן ייתן לנו את אותו רעיון, הוא ייתן רק את הסעיפים הרלוונטיים למאזן. שוב פעם, אני מבקשת דוח מסכם, לא מפורט, וזה מה שיראה לנו. ייתן לנו את הרכוש השוטף, הרכוש הקבוע וההתחייבויות, הון עצמי. זה המאזן שלנו. רווח והפסד. רווח והפסד, אפשר לעשות דוח רווח והפסד, אפשר לעשות לתקופה, אפשר לעשות השוואתי, להשוות אותו לתקופות בין תקופות, טבלה רבעונית, טבלה חודשית. בואו נציג. את אוגוסט, דוח מסכם, בלי סכומי 0, בואו נראה מה קורה. אז אנחנו רואים פה את הדוח רווח והפסד שלנו, הכנסות והוצאות, הכנסות מהמחירות, הכנסות מייצוא. יש לנו את עלות המחר, שכר עבודה, כל ההוצאות האחרות שיש לנו, סך הכל, הסך הכל הכללי. יצאנו ברווח, מה שרואים פה, לפחות לגבי אוגוסט. אלה הדוחות הכספיים. אני רוצה גם להראות לכם מה עושים במצב שצריך לעשות העברות יתרות. בדרך כלל העברת יתרות נעשית בסוף שנה. יש תוכנית שנמצאת בתקופות כספיות, שנקראת העברת יתרות פתיחה. מערכת פריוריטי היא מערכת רב שנתית. אין צורך לעשות פקודות יומן מיוחדות ליתרות פתיחה בין שנה לשנה.
מה שצריך לעשות זה פשוט להפעיל את התוכנית העברת יתרות פתיחה, אחרי שכמובן פתחנו את השנה החדשה, ועשינו את כל התהליכים שצריכים כדי לסגור שנה ולפתוח שנה, ואז בעצם להפעיל את הפרוצדורה הזאת. התוכנית הזאת, מה שהיא עושה, היא סוגרת את כל החשבונות התוצאתיים שלנו, ההכנסות וההוצאות, לכרטיס שנקרא יתרת רווח, כרטיס מערכת. זה לא נעשה בפקודת יומן, זה נעשה במערכת עצמה, מאחורי הקלעים, ובעצם היא מאפסת את כל ההוצאות וההכנסות של שנה, של התקופה הקודמת, ומעבירה את היתרה לכרטיס שנקרא יתרת רווח והפסד. הכרטיס הזה, היתרות, יתרת רווח שנים קודמות, מופיע בדוחות בכספים, הנהלת חשבונות דוחות כספיים, כרטסת. אם רוצים לראות את הפירוט, אז נוכל לראות פה דוח מיוחד שנקרא כרטסת יתרות רווח שנים קודמות. זה בעצם, במילים אחרות, זה היתרה של העודפים שלנו, שנמצאים במאזן, שעוברים מהרווח והפסד כל שנה, למאזן, לעודפים. כאן אני מבקשת משנת 2007 עד 2023, לתת לי את הפירוט של הפעולות שהמערכת עשתה כל שנה, והסגירות שלה, יתרת הרווח והפסד של כל שנה. אנחנו רואים פה 2008, יתרת הרווח המחושבת הייתה 11,145, ב-2015 252, וב-22 למשל היה לנו הפסד של 158. זאת אומרת, במצטבר, כל שנה הסכום הזה יתעדכן, אבל במצטבר שלנו, בעודפים, אנחנו נכון ל-31 דצמבר 22, אנחנו ב-120,682. אז בעצם כל סכום כזה הוא בעצם דוח רווח והפסד, החישוב של דוח רווח והפסד, אם הרווחנו, הפסדנו, לאותה שנה. עד כאן השיעור הזה והפרק. תודה רבה, ונתראה בשיעור הבא.